כן, השבוע הזה אנחנו מתחילים חומש חדש, חומש האחרון שאמר אותו משה מדעתו, עליו השלום והקדוש ברוך הוא הסכים. דברים ויתחנן קברי שופטים כי תצא כי תבוא ניצבים ואלך האזינו וזאת הברכה. כל הפרשיות האלה זה דרשה של מי שהיה מגמגם תחילה, ואמר לו איש דברים אנוכי, גם אתמול גם שלשום גם מאז דיברת אל עבדיך. לא יודע לדבר, מה אני אעשה? אמר לו אז את מי אני אקח? אמר לו קח את קורח. קורח הוא רטוריקן, קורח הוא פוליטיקאי, קורח הוא מנהיג שיודע להזיז עניינים, לדבר עם כל מיני מלכים, דוכסים, רוזנים, יודע לדבר, יודע לפלפל. יש אנשים שיש להם את זה, מה שנקרא כוח מנהיגות. משה רבנו היה ענוותן, לא היה לו כוח מנהיגות, אמר מה אתה צריך אותי? לא איש דברים אנוכי, גם אתמול, גם שלשום, גם מאז דיברת אל עבדיך, תראו ראשי תיבות מגמגם. לא יש דברים אנוכי, גם, הנה מתחילים, גם אתמול, גם משלשום, גם מאז דיברת, מגמגם, זה יוצא לך בדיוק ראשי תיבות. למה? משה רבנו היה מגמגם, והוא לא היה יודע להגיד אפילו אותיות בומף, משה רבנו לא היה מסוגל להגיד, כמו שכתב במדרש, עד שאמר להם, פקוד יפקוד האלוהים אתכם ועליתם את עצמותיי, שאמר להם יוסף, אמר להם, פקוד יפקוד, זה הסיסמה, זה הקוד, אבל הפעם הוא הצליח להגיד את הפי של פקוד, כי בדרך כלל הוא לא היה מצוגל להגיד אותיות בומף, ואמר את זה וידעו שהוא הגואל, ידעו בייחוד שהוא הגואל. לפי זה יצא שמשה רבנו לא היה יודע לדבר, ובסוף לא יש דברים אנוכי, ובסוף אלה הדברים אשר דיבר משה במדבר, בערבה, מול סוב, חצרות ודין זהב, 11 יום מחורב דרך את הר סעיר עד קדש ברנע. משה רבנו, תראה מה זה, מי שרוצה הקדוש ברוך הוא מגמגם, ישים אותו מדבר. עיוור ישים אותו רואה, פיסח, או גידם ישים אותו מדלק כמו אייל. ככה זה. מי סמפה לאדם או מי יושים עולם או פדקח או חירש? אני לא נוכי אדוני. אם אני רוצה, לא לחכמים לחם, לא לגיבורים קשת. מה שאני מחליט, זה מה שיהיה. והקדוש ברוך הוא ככה יראה לנו דוגמה אישית במנהיג שהוא בחר לאומה שלו. מי המנהיג? בחור ענב, נכבה לכלים, ענבטן, מגמגם, לא יודע לדבר. ולמה בחר אותו? שלא יבואו ויגידו, אתם יודעים למה יצאנו ממצרים? בזכות המנהיג שדיבר יפה, שידע לקשור קשרים פוליטיים עם פרעו, להגיע איתו להסכמי אוסלו ב', אוסלו א', לבוא ולהגיד בואו נגיע להסכמים מדיניים, נצא, נחזור, לא מדובר על אחד כזה. וככה הקדוש ברוך הוא בעצמו בכוונה עושה. למה? לקח אותנו עבדים. איזה אלוה רוצה את המשתבח שהעם שלו זה עבדים? יש אלוה שמשתבח שהעם שלו זה עבדים? אלא בכוונה עשה אותנו עבדים במצרים, שבורים, מוקים, גמורים, מרוסקים, שלא תגידו שאני הייתי צריך אתכם כדי להשתבח, עם זה יצרתי תהילתי, אספרו כאילו אני צריך את זה. עד רבה, מכלום אני הרמתי אתכם והפכתי אתכם מ-nothing to something, מכלום למשהו אני הרמתי אתכם. זה העניין, למה הקדוש ברוך הוא לקח לו דווקא עבדים, לקח לו דווקא מנהיג מגמגם, לקח לו דווקא עם כזה כדי להראות שזה הכל מכלום הוא הרים אותנו. אז כל ספר דברים זה הדרשה של משה רבנו בסך הכל חודש אחד לפני שהוא נפטר. מה זה? ויהי ב-14, ב-12 חודש, ב-1 לחודש, דיבר משה אל בני ישראל במוכיח אותם. הנה רש"י כותב, מלמד שלא הוכיחן אלא סמוך למיטה. אתה רואה שהוא הוכיח אותם סמוך למיטתו. למה? שלא יקנה לו שם של איזה מנהיג קנאי. יש כל מיני רבנים, הוא צועק, והוא צועק להראות את הקנאות. לפעמים זה לא נובע מקנאות להשם, לפעמים זה נובע עד רבה, שיראו שאני קנאי להשם. משה רבנו לפני הפטירה שלו הוא מוכיח אותם. למה דווקא אז? כי אני כבר לא צריך את הכבוד הזה. אני כבר זקן, ב-120 שנה אנוכי היום, עוד חודש הוא כבר נפטר, כל ספר דברים נאמר תוך חודש. הוא חודש לפני הפטירה שלו מוכיח אותם כל ספר דברים, ובמסע ובתווה רע וקברות התאווה מרקסיפים, הייתם את השם, אמרים הייתם את השם, מיום דארתי אתכם. רק כל הזמן עושים רק צרות, כל ספר במדבר, במדבר, כל הספר הזה מלא רק בצרות, ביסורים שעשו עם ישראל ונגזר עליהם גזרות רעות. אז זה למה הוא מוכיח אותם סמוך לפטירה שלו. יש ספר נקרא עמק המלך, ספר מאוד מפורסם, ובשער ט"ז, פרק ל"ז, הוא כותב שכל מי שעומד ליד השכינה, אימה איומה נופלת עליו,
ומיד הוא חוזר בתשובה מהפחד. אני אקרא לכם, ובמורה גדול זה גילוי שכינה, כל העומד 400 לגילוי שכינה, מערר תשובה מרוב אימה ופחד. הבנתם? אז מי שיעמוד ליד הר סיני, כשהיה שם את המעמד הנשגב, שהוא אמר אנוכי ולא יהיה לך מפי הגבורה שמענום, כמו שהגמרא אומרת באוריות בדף ח', אז מיד הלב היה נמס. הלב היה מקבל כזה פיק, כזה פחד, שהיה חוזר בתשובה מיד. אבל עמק המלך עוד ממשיך לחדש וכותב בתיקוני השבת פרק ת', אני קורא, וכל רשע ההולך בארבע אמות לגילוי שכינה, מיד מערער תשובה, ונופל עליו פחד ואימה ממידת הדין. כמו שהיה בזמן רבנו הארי, שכל רשע שהיה הולך בארבע אמות של רבנו הארי, מיד היה חוזר בתשובה מהפחד ואימה שהיה לידו. אתה קולט מה היה אצל רבנו הארי? הוא היה כזה דבוק באל חי עושה שמיים וארץ, שהוא היה אנטנה של יראת שמיים, של אנרגיות. כל מי שנכנס לארבע אמותיו של רבנו הארי, אפילו רשע שברשעים, היה נמס מהאימה, מהפחד, מהרטט, מהזיע, מהאנרגיות שהיו משתלחות מרבנו הארי ויוצאות ממנו. אתה מבין מי זה היה רבנו הארי? פחד אלוקים. אני שואל, משה רבנו יותר או פחות? עם כל הכבוד לרבנו הארי, ברור שמשה רבנו יותר מרבנו הארי. מלתד הפשיטה, רבנו הארי לפני 500 שנה, משה רבנו לפני 3,000 שנה. וגם זה משה רבנו, עם כל הכבוד. אז נכון, הם היו אותו שורש, משה רבנו, רבי שמעון בר יוחאי, רבי מנונה סבא, רבנו הארי, כולם אותו שורש, אבל כמובן שמשה רבנו יותר גדול מכולם. הוא כתוב, אצנו, לא כן עבדי משה בכל ביתי נאמנו. פעל פעדה ברבו, במרב ולא בחידות, זכה משה רבנו מה שלא זכה לאף אחד. אף נביא, מתנבא באספקלריה שאינה מהירה, קדוש ודבוק בבורא ברוך הוא. רבי עקיבא רואה אותו, גמרא אומרת במסכת שבת פ"ח, מקבל ממנו חלישות הדעת. אומר, אדם גדול יש על ידך, אתה נותן תורה על ידי. אומר לו הקדוש ברוך הוא, שתוק, כך עליה במחשבה לבניי. תפתחו גם דף כ"ט מסכת מנחות. לא היה כמו משה רבנו, קדוש מנורה ודבוק בבורא. אז אם זה ככה, מי שהיה ב-400 של רבנו הארי, היה מיד הלב שלו נשבר וחוזר בתשובה. אז מי שהיה בארבע אמות של משה רבנו, לא כל שכן שהיה צריך להיות מיד הלב נשבר וחוזר בתשובה? כן או לא? כן, זה קל וחומר מאוד פשוט. אז איך הם אמרים? איך הוא אומר להם, אמרים הייתם עם השם יום דעתי אתכם? איך קורח יוצא נגד משה רבנו? איך און בן פלד וכל הג'מאה שלהם שעשו צרות ויסורים? איך יכול להיות מרים מדברת במשה? איך יכול להיות כל הדברים האלה? קושיית, אדרבה, בגלל שהם דור דעה הם היו צריכים הלב שלהם להיות יותר דבוק בבורא ברוחו. אז איך, אם ליד רבנו הארי רשע לא היה יכול לעמוד ברשעתו והלב היה מתפורר, כמו שכותב עמק המלך, אז לאט משה רבנו פי אלף הלב היה נשבר, הרלות הלב הייתה שרה ממנו, והוא היה חוזר בתשובה. הבנתם את הקושייה? קושייה עצומה. אז צריך לומר, או שתי תשובות יש לי בזה. אני בטוח שיהיה לכם יותר, אני אשמח לשמוע. שתי תשובות יש לי בזה. כיוון שהם ראו גילוי שכינה הרבה יותר גדול, הם ראו את מעמד הר סיני, אז הגילוי שכינה שנדף ממשה רבנו, הוא לא היה עולה בשם. כמו שהגמרא אומרת בדף סמך בחונין שרגא בתאירא מאי מעני. לא היה מרגש אותם אחרי שהם כבר טעמו משהו הרבה יותר מתוק. הבנתם? אז זה למה משה רבנו, נכון ששכינה נדפה ממנו הרבה יותר מרבנו הארי, אבל הדור שלו זה דור דעה. הם ראו גילוי שכינה, הם ראו אותות, הם ראו ניסים, הם ראו ענן הולך איתם, הם ראו מן יורד מהשמיים, הם ראו גיזה של סלב, הם ראו ים נפתח. כל זה הרבה יותר גילוי שכינה. אז כדי להרים אותם לסף שישבור הלב שלהם, לא מספיק כבר מה שיש משה רבנו מוציא יערות ויראת שמיים. זה לא עולה בשם לעומת מה שהם מכירים כל הזמן. ולכן העירת שמיים של משה לא עשתה רושם. העירת שמיים של רבנו הארי כן עשתה רושם. זה הטעם ראשון. אהבתם? יפה מאוד. אני שמח שאתם לא מגיבים בכלל. תירוץ שני. הם דיברו לשון הרע במשה רבנו.
מי שמדבר לשון הרע, בואו תראו מה כתוב. וידבר העם באלוהים ובמשה. למה אליתונו ממצרים למות במדבר? כי אין לחם ואין מים בנפשנו, קצה בלחם הקולקל. מה הבאתם לנו לחם יבש? עם מולד? תראה איך הם היו מוציאים דיבתם רעה, לא רק על משה ולא רק על הקדוש ברוך הוא. אפילו על הלחם שהוא הביא להם, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים. איזה כפויי טובה דף אי מסכת עבודה זרה. ישראל כפויי טובה, בני כפויי טובה. אם לא גמרא כתוב, אני לא יכול להגיד. כפויי טובה שנאמר, נתנרוש נשו במצרימה. מה מחכה לכם במצרים? מה? מנדבויצ'קס, מה מחכה לכם במצרים? תגידו לי, הייתם עבדים, שבורים, רצח את הילדים שלכם, רחץ בדם שלהם. מה מחכה לכם במצרים? נתנרוש נשוב במצרים. תשובו, תשובו. כפויי טובה, בני כפויי טובה, בנף של אדם הראשון שהיה כפוי טובה להקדוש ברוך הוא. אני אמרתי, מסכן לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. מה, זה כיף לחזור לבית לבד? זה כיף לחזור לבית, שמת את הכוס פה, הכוס נשארת פה. זה אכל וחי לעולם. אתה יודע מה זה, איזה בסה להישאר לבית לבד, איך לחיות כמו כלב לבד? חוזר מהשדה, דף ס"ג יבמות. חיטה, הביא חיטה, חיטה תוכן, הוא מכין לעצמו לחם? לא מכין. מביא פשטן, פשטן לובש? לא. הוא מביא אותה והיא לוקחת בכישור ומכינה מזה חוטים? לא נמצא מעמידה הוא על רגליו ומאירה את עיניו? אז אני אמרתי, מסכן, לא יהיה אדם לבד, במקום שיגיד לי תודה, הבאת לי עזר שיעזור לי, עזר כנגדו, מה אומר לי? האישה אשר נתת עימדי, הנה נתנה לי מן האצבע אוכל. כותב רבי אליהו מזרחי, לא היה נעים לו להגיד, אתה השם, אז הוא אמר האישה, אבל הוא הבליע את זה. האישה אשר נתת עימדי, למה זה? היית אומר, האישה, היא נתנה לי מן האצבע אוכל. למה אתה מכניס את הסכין ככה כשאתה מדבר? יש כאלה יודעים, יודעים לעקוץ. איך הם יודעים לעקוץ? היית אומר, האישה היא נתנה לי מן האצבע אוכל. הוא לא אמר את זה. הוא אמר, האישה אשר נתת עימדי, אתה השם שחטאתי. בגללך, מישהו ביקש אותה? אני צריך אותה על הרסי? אני צריך אותה אחת כזאת? לא רוצה אותה בכלל. לכן, אומרת הגמרא, שהוא היה כפוי טובה. כל מקום שיש זכר ונקבה, השבח הוא לזכר שהוא לא נמצא לבד. אז נקבה, נכון שהיא איש, הגמרא אומרת סמכים אלו עמוד ב' ממסכת יבמות, שרוי בלא אישה, שרוי בלא טובה, בלא ברכה, בלא שמחה, בלא חומה. היום זה לא כל כך נראה ככה, למעשה, זה לא כל כך נראה ככה. הבאתי לכם פעם את שאלות ותשובות הרדב"ז, שפעם שאלו את הרדב"ז, כתוב בזוהר שכהן רווק לא יעלה לעשות ברכת כהנים. היום כולם עולים, גם רווקים. אבל אז הזוהר, לפי הזוהר, כהן רווק לא יעלה. גם לפי הזוהר, כהן מתחת גיל 20 לא יעלה. כי מה עושים בברכת כהנים? מושכים את המקיפי דאבה. ועד גיל 20 הוא לא מקבל מקיפי דאבה. אז מה יעזור לי שכהן מתחת לגיל 20 מושך מקיפי דאבה לקהל, והוא אין לו בעצמו מקיפי דאבה. אז לפי הקבלה בכלל הוא לא אמור לעולים, היום כולם עולים, גם רווקים, גם מתחת לגיל 20, כולם עולים. אבל לפי הקבלה יש עניין שזה דווקא נשוי מעל גיל 20. ולמה נשוי? כי מי שמברך צריך להיות שמח. אם המברך שמח, הוא מברך. טוב. תראה רבקה אומרת ליעקב, אני אעשה שתי גדיי עזים לאבא שלך, אוהב, נעשה לו קוק בפלאו בג'יג' טביט, סדר לו את זה, ככה נתפור את העוף, ככה נכניס בפנים את הצימוקים, ואת הקינמון, והצטרוברים, והזה, והצנוברים, עם הזה נתגן, נכניס לזה, לכבש, יאכל. אני רואה אתם רעבים, ברוך השם. נכניס להם, יאכל. בשביל מה? הולך למות! הוא אומר, צנק, תלך קשתך וצוד אני צייד, אני הולך למות, הוא אומר לעשיו. אחד הולך למות, אתה עושה לו שתי כבשים? אז רש"י כותב, פסח היה. אז צריך קורבן חגיגה, קורבן ראייה. אבל באמת, הטעם שרק אחרי שבן אדם אוכל הוא שמח, עכשיו הברכה תתפוס. זה הטעם למה בסימן ר' א' כותב מרן, שברכת האורח, מתי עושים אותה? לפני הסעודה? לא. בברכת המזון, למה? עכשיו אכלת, יאללה, מבסוט, מברכים את בעלת הבית אצל העיראקים, אומרים בלפרח חלביק, שיהיה לך שמחות בלב שלך כמו את שמחת אותנו. אז אתה מברך אותה, למה זה אחרי האוכל ולא לפני האוכל? למה? אחרי האוכל, וישמח ויטב ליבו. הוא שמח, הברכה תופסת. זה הטעם למה הולכים אצל אדמורים, מביאים לו קוויטל.
ולא רק אדמו"רים רבותיי, תהיו יצירתיים. אבל, הולכים אצל רבנים, נותנים להם קוויטל, מה? מעטפיים קצת ירקרק חרוץ, מה שנקרא. מקבלים הכל. יורו, איזה, הכל מקבלים. צ'קים, יורו, דחוי, גנו, הכל. אז עכשיו, משה? אין כמו כחול. לא, מה פתאום? אנחנו אוהבים ירוק. ירקרק חרוץ, דולרים, מה כחול? אתה מבין את הפרצוף של גולדברט, מי זה שם? נמצאת שם קליפה, אה? ככל הים, יפה מאוד. שווה יורו, אני יודע, של 500, הסגול, זה, אם כבר אתה מדבר. טוב, בכל מקרה, רבותיי, למה מביאים לרב כסף כשבאים לבקש ממנו ברכה? אצל האדמו"רים הגדולים מביאים קוויטל. הוא ישמח, הברכה תתפוס. רבנו, זה בשבילך. ואז הוא מברך, מכל הלב הוא מברך. זה הטעם למה... הכהן שהוא עולה לעשות ברכת כהנים, הוא צריך להיות נשוי. למה? כי שרוי בלא אישה, שרוי בלא ברכה, ובלא חומה, ובלא תורה, ובלא שמחה. אז עכשיו, כיוון שהוא לא שמח, הברכה לא תתפוס. שאלו את הרדב"ז על הזוהר הזה, אז האם באמת עדיף שכהן רווק לא יעלה לעשות ברכת כהנים? כי הוא לא שמח, אם הוא לא שמח, הברכה לא תתפוס. מתרץ הרדב"ז, ודאי שכהן רווק יעלה לעשות ברכת כהנים. ואם תגיד לי שהוא לא שמח, איננו הרואות שהרווקים יותר שמחים מהנשואים. ככה הוא כותב. תלוי איזה אישה קיבלת. אבל על פי רוב, יש תיקונים. על פי רוב. זה הטעם. בכל מקרה, אתה רואה מכאן שהיה משה רבנו מדבר איתם, הם דיברו עליו לשון הרע. וידבר העם באלוהים ובמשה, למה הליטונו ממצרים למות במדבר? כן, לחם ואין מים ונפשנו קצה בלחם הקלוקל. כיוון שדיברו לשון הרע, הפסידו את ההרגשות העדינות ליד הרב. זאת אומרת, קודם כל אתה צריך להיות, הרב צריך להיות מדרגה שבאמת נוטף ממנו יראת שמיים, אבל לא רק הרב, גם המקבל צריך להיות במדרגה של להרגיש את זה. והם דיברו לשון הרע, הם הפסידו בגלל הלשון הרע את ההתעוררות תשובה הזאת שהייתה ליד משה רבנו. כי השלה כותב במסכת יומה עוד קוף צדיק זין. אני קורא, שבועת שקר אחת דוחה 100 זכויות. זאת אומרת, אם פעם אחת נשבעת לשקר, נמחקו לך 100 זכויות. חילול השם אחד דוחה 100 תפילות. ביזוי אחד של התורה דוחה 100 שמחות שהיו צריכים לבוא עליך. היה ביזית פעם תלמיד חכם, ביזית פעם ספר של איזה חכם, אז זה נקרא ביזוי התורה, היה צריך לבוא עליך 100 שמחות. ברית וחנוכת הבית וזה וזה, 100 שמחות נמחקו על ביזוי תורה אחד. נבלו את הפה אחד, דוחה 100 הבטחות שהבטיחו עליו בשמיים לפני שהוא נולד, הוא יהיה עשיר, הוא יהיה בריא, הוא יחיה עד גיל 100, הוא יחיה עד זה, עד זה, עד זה. ניבו לפה אחד. גזלה אחת דוחה 100 ברכות, מחלוקת אחת דוחה 100 פרנסות. הנה, הרבה אנשים שואלים, מה? למה אני בעסקים שלי ולא נסגר? וכמעט מגיע על הזה וכבר דיברתי עם ההוא וכמעט חתמו על החוזה ולא נסגר. ועוד הפעם אני בעד שאני מבאתי את המשקיעים ודיברתי איתם והראיתי להם את הזה ודיברנו ועשינו נגושיישן, הוצאתי ים של זמן ולא נחתם. למה? בבקשה, מחלוקת אחת דוחה 100 פרנסות. שים לב בבית שלך אם אתה באש עם אשתך. שים לב, תדע לך שאין הפרנסה מצויה אלא בעבור האישה שנאמר ולאברהם היטיב בעבורה. אם היא בעצבים עליך, הלך הפרנסה. תגיד לה, שמנשרי, אמרתי לי, מה את רוצה? פררו רושה? שוקולד, מרמלד? מה את רוצה? יהלומים? מה, תביא לה, מה שתעזוב? גם לסמי, מביאים צעיר המשתלח. תביא לה איזה משהו, תירגע. כמו ראינו על רב, דף סמך ג' מסכת יבמות. שאשתו הייתה מציירת אותו, כל פעם היה קונה לה, כל פעם היה רואה איזה מבצע סל בסופר פרם, קנה בושם שני חינם, קנה זה, היה ממלא, היה לו מגירת ההפתעות, מה שעושים לילדים קטנים, היה לו לאשתו. זה אותו דבר, יצר קטן ואישה, שמאל דוחה ימין מקרבת, ממזיין עמוד א' סוטה. היה לו מגירה, כל פעם שהיא עצבנית, היה פותח
שולח סעיר המשתלח לאשתו, הייתה נרגעת. מים אחרונים? חובה. אני אמרתי זה פעם במיאמי לקהילה שלי, שחייב לעשות לאישה מים אחרונים. קצת תביא לה משהו, כל פעם איזה משהו. אז היה איזה אחד העמה. באה אליי אשתו בסעודה שלישית, אומרת לי, תגיד לי הרב, מה אתה מלמד אותם? אמרתי לו, מה? מה קרה? הוא אומר, הוא מביא לי את הנטלה, עושה לי הרב, אמר, חייב לעשות לאשתו מים אחרונים. ותגיד לי, עמה, מה אני אמרתי לך, זה אני מה שנתכוונתי? הוא אומר, אבל זה הכי זול. אז עשיתי לו את המים אחרונים, מה שאמרת. ממשיך השלב וכותב את הבומבה של הבומבה, לשון הרע אחת דוחה 100 תשובות. זאת אומרת, 100 פעמים שהיית צריך לקבל התעוררות של תשובה מהשמיים, דבקות, אני חייב להתחזק, אני חייב להיות עבד להשם, אני חייב, אתה מקבל כל הזמן ריקושטים כאלה, מתנות מהקדוש ברוך הוא. 100 כאלה נמחקים ואתה לא תקבל אותם אם תדבר לשון הרע אחד. אז על כל לשון הרע אחד, 100 תשובות נמחקות. תפתחו את השנה, הבאתי לכם את המקור, במסכת יומה, הוא כתב את זה. לפי זה לא פלא שהם לא הרגישו את האנטנה של העירת שמיים שיוצאת ממשה רבנו, כיוון שידבר העם באלוהים ובמשה, והם דיברו לשון הרע באלוהים, במשה ובלחם הקולקל, אז היה להם כבר 3 לשון הרע, אז דחו מהם 300 תשובות. לכן אצל רבנו הארי, שמה שכותב העמק המלך, שמי שעמד לידו הלב היה מתפורר, הלב היה נשבר מהעירת שמיים, זה בן אדם שאין לו לשון הרע ואין לו עבירות. אבל מי שיש לו עבירות, יש דברים הדוחים את התשובה, ואין לו סייעתא דשמיא להרגיש את העירת שמיים של הרב. ולכן צריך גם זכות לא רק למצוא רב שיש לו עירת שמיים, שהוא אנטנה של עירת שמיים, שהיא נוגעת ללב שלך, משנה אותך, הופכת אותך למישהו אחר יותר עבד השם, אלא גם אתה צריך להיות כלי לקבל את זה. לא רק הרב צריך להיות במדרגה כזאת, גם אתה צריך להיות כלי לקבל את המדרגה הזאת. כמו היה פעם, סיפר לי סבא, שהם היו בבגדד, אז הבן איש חי נתן שם הדרשה. אז עכשיו, סיפרתי לכם את זה פה פעם. בית כנסת, הפתח היה כאן. עכשיו, היה פה כיסאות. היה כיסאות כאן. טוב, הם ישבו שם, אתה יודע, עיראקים, בעלי בתים פשוטים, סבא שלי למד בתלמוד מוריה, אבל לא היה תלמיד חכם. וישר היה, למד. אז הם ישבו שם, אתה יודע, היה להם את המרחווה שלהם, שהיו עושים, למה בגדד במצולות יושבת חום אימה, ולא היה מעבררים, וגם לא היה מסגנים, וחם אימה. אז היה להם את המרחווה, או היה להם את החרוזים האלה, שכל היום הם סופרים את החרוזים האלה, סופרים זכויות. אז זה מה שהיה, אני יודע איך קוראים לזה. שוויש. שוויש? איווה, שוויש. לא, זה היה מסבכה. זה היה מסבכה? מה זה? טוב, תלוי מאיזה חלק בבגדד. אז עכשיו, טוב שיש פה מעבררים, תביא מסגנים, מה אתה מביא לנו מעבררים? אנחנו כבר בשנת 2023, מה? אז בכל מקרה, מה שהיה זה מאוד מעניין, הוא סיפר שהבן איש חי היה נכנס, לפני שהוא היה נכנס, הם היו רואים עילה של אור נכנסת, ומיד הם היו עומדים, והבן איש חי היה נכנס. תבין איזה עוצמה היה לבן איש חי שהילה של אור הייתה הולכת לפניו. עכשיו זה לא מרגש אותי כי זה מילתא דפשיטא של הבן איש חי יהיה את זה. מה כן מרגש אותי? שבעלי בתים פשוטים של בגדד היו מסוגלים לראות את ההילה של אור. זה הפלא העצום. איך זה יכול להיות? למה? כי לא מספיק שהרב יש לו הילה. צריך שהתלמידים יהיו כלי קיבול לקבל את ההילה. כמו שפעם אחת הוא ביקש מאחד הדודנות שלו שתעשה לו כוס צ'יים חדר, תה, 7 שקיות סוכר על התה, ככה תה קטן, חזק, חזק של העיראקים, הוגיות באבא של העיראקים, עם תמרים, משהו משהו. ישבה על זה, לא ההוגיות האלה שאתם קונים ב10 שקל הוגיות תמרים, איזה מה זה משנת, זה הקמח שעבר עליו הפסח של פסח של לפני 3 שנים, ההוגיות האלה של הקמח. 10 שקל כזאת חבילה, תפתחו את ההוגיות, בחיים זה לא מתקלקל, יש לזה קסם, פלא פלאות נס עצום, ההוגה לא מתקלקלת לעולם, אתה יודע למה? הכניסו בה כל כך הרבה חומרים משמרים, שלעולם גם יהיה מלחמת העולם,
העוגה הזאת לעולם לא תתקלקל. זה עוד משנת תות הנחמון מלך מצרים, קמח שעבר עליו הפסח. אבל איזה פסח? של איזה שנה? שנת תות הנחמון מלך מצרים. לא לגעת, בכל עוגות הבית האלה, כל העוגות שנמצאות על המדפים, אל תכניסו לפה שלכם. כל העוגיות, כל העוגות האלה שנמצאים שם שנים על המדף, אתה פותח expiration, אתה בודק מתי התאריך האחרון לשיווק, 2040. וילי, איך זה יחזיק לך ב-2040? אני אשתי מכינה עוגה, אם לא מכניסים אותה בחום הזה למקרר, אחרי יומיים יש לך ירקת על העוגה, מולד, על העוגה, עובש, על העוגה. אלא מה? כל כך הרבה חומרים משמרים, ועכשיו הגוף לא יודע to absorb it, הוא לא יודע לטפל בזה, אז מה שקורה, אתה לאט לאט מתמקמק. זהו, זה מה שכתוב, יש שם תף יוד, תאריך ייצוא, ויש תף א', תאריך אחרון. הייתי פעם באזוהרי חמה, היה שם איזה ילד אחד, בא לאבא שלו, חרדי, לא מבין מי אמין ומשמאל. מה אני אגיד לכם, אחד, קראו אותו מלפני 100 שנה, ישתלו אותו פה. הוא אומר לו, אבא, מה זה תף א'? עכשיו, אבא לא יודע מה זה תף א'. אמר לו, תרגום אונקלוס. אז הוא שאל אותו, הילד, אז מה זה תף יוד? אמר לו, תרגום יונתן. ברוך השם. משהו עזועים לחלוטין. אז הבן איש חי עליו השלום, מה היה איתו? פעם אחת ביקש מהבת של אחותו להכין לו תה. אז הכינה לו תה, הרביעה לו. בא עם המגש, דפקה בדלת, אמר לה, סי אללנטה, כנסי. אז נכנסה, אמר לה, למה הבאת שתי כוסות? אמרה לו, לך ולאיש הזה שישב פה ללמוד איתך. אמר הבן איש חי, מה, ראית אותו? אמרה לו, כן, חשבתי שזה אחד החכמים, אבל אני רואה שהוא הלך. אמר לה, זה היה אליהו הנביא. אבל מלא, אני לומד עם אליהו הנביא, אבל איך את, ילדה, רואה את אליהו הנביא? אז זה הפלא העצום שלא מספיק שהרב יהיה בעל מדרגה, אלא גם התלמיד צריך להיות כלי קיבול. תבינו איזה תלמידים היו אז שהיו מסוגלים לראות אילה, רואים אורות, מקבלים אנרגיות מרבנו הארי וחוזרים בתשובה, ועוד יותר דור דעה שמשה רבנו היה, ולגודל המעלה של האנרגיות שהם קיבלו מהגילוי שכינה שהייתה בתקופתם, אפילו האנרגיות של משה לא פעלו עליהם כלום. זה המעלה, המדרגה של אותו הדור. נו, אחר כך כתוב, החצרות ודי זהב, 11 יום מחורב דרך הר סעיר. חצרות זה המחלוקת של קורח, כל אחד פתח לו חצר. משה רבנו היה לו את החצר שלו, כל בבא צריך שיהיה גם חצר. אז וקורח פתח לעצמו את החצר, היינו חצרות. או עניין מרים, זה נקרא גם כן חצר, שהוציאו אותה לחצר, העם לא נעשה עד אסף מרים, זרקו אותה לבחוץ עד שהיא, עד 7 ימים, ודי זהב קי על העגל, וחצרות ודי זהב. שווים חצרות על קורח או על מרים, ודי זהב זה על העגל, היה צריך לומר ודי זהב וחצרות. מה היה קודם? העגל. אז היה צריך להגיד ודי זהב וחצרות. חצרות מה זה? או עדת קורח או הסיפור עם מרים. זה היה בכלל בספר דברים. די זהב היה בספר שמות. אז מה הוא אומר וחצרות ודי זהב? היה צריך להגיד ודי זהב וחצרות. ברור? שאלה עצומה. אז יש מי שאמר שהם לא היו חוטאים בחצרות אם לא היו חטאו קודם בדי זהב. זאת אומרת, בגלל העגל כל הצרות היו. מהעגל נגזר עליהם גזרות איומות והיו צריכים להסתובב במדבר והיה, אז הכל נהיה בגלל העגל, זה הטעם, העגל הביא את הכל. צריך לדעת גם איך להיות חכם להוכיח אותם, משה רבנו הוכיח אותם בעדינות עם רמזים, די זהב, תגיד, העגל, עשיתם עגל, קחתם אלוהים אחרים, העגל מסכה. לא, די זהב, הם כבר הבינו לבד, לחכימה ברמיזה, ואלה דור דעה, כמו שאמרנו, כולם מבינים את הרמזים. אז הוא רק רמז להם חצרות, הם הבינו לבד קורח, די זהב, הבינו לבד עגל, לא נתן להם בראש, כיוון שראה שהם מסוגלים ולא בורחים לו, אז בפרשת עקב מתחיל לפתוח עליהם במסע ובתבערה ובקברות התאווה ממרים הייתם מת עם השם מיום דעתי אתכם ולא נחת דעתכם, הוא צועק עליהם שם. פה כשמתחילים את הדרשה לעולם יפתח אדם בכיתוב, פתח ברמזים, אחר כך הוא כבר יכניס להם בחזק מאוד. אז צריך להיות חכם כמו משה רבנו, לדעת איך להוכיח. פעם היה רבי יוסף שלמה קנמן, ראש ישיבת פונוביץ',
והוא סיפר שהוא היה ברדין, החברותה שלו היה רבי אלחנן וסרמן, בעל קובץ שיעורים, השם יקום דמו. אז הרב קנמן, שהיה אדם גדול ויקר, הוא זה שבנה את ישיבת פונוביץ' המעוללה. הוא אמר, לא היה לו כסף בכלל כשהוא בנה אותה. אמרתי, הלאה, הקדוש ברוך הוא יעזור. ובאמת ככה היה. הקדוש ברוך הוא עזר לו, אותו יום התגלגל לו הכסף. ניסי ניסים היו על הישיבה הזאת, פונוביץ'. והרב קנמן היה חברותה ברדין של רבי אלחנן וסרמן. רבי אלחנן וסרמן היה גאון גדול, בעל קובץ שיעורים. והוא והרבי, הם למדו ביחד, חברותה. פעם היה חסר להם איזה ספר שמביא המשנה ברורה על ימין ועל שמאל בספר שלו, משנה ברורה, חפץ חיים. אמרו, בוא נלך לחפץ חיים, לבקש את הספר הזה. זה לא כמו היום. יש לו אוצר החוכמה, יש לו הכל, פרויקט של אוניברסיטת בר מינן, או יש לו כל מיני ספרים, ספרייה, כל ספרייה, ברוך השם. אז ספרים היה ביוקר, וגם לא היה מצוי. זה לא כמו היום, תראו לגניזות, תראו מה הולך שם. אתה יכול למלא ספריות רק מהספרים שיש לך בגניזות. ספריות שלמות. נו. אז אמרו, בוא נלך לחפץ חיים, נבקש ממנו את הספר הזה שצריך לנו, אנחנו צריכים את הספר הזה, לבדוק מה כתב שם בפנים בדיוק. הלך רבי אלחנן וסרמן, יחד עם חברו רבי יוסף קנמן, ודפקו לחפץ חיים בדלת. אז היה אפשר לדפוק לגדול הדור בדלת. היום אני רוצה לראות לדפוק לגדול. יש את המזכירים, ואת הסמנכלים, ואת הסמכמם, ואת כל מי שעד שאתה מגיע עמוק לתוך המוח בפנים, יש שלוש קליפות קשות. אז צריך לעבור אותם גם כן. נו. אמרו לו, רבנו, אמר ברוכים הבאים, שלום עליכם, עליכי השלום, עליכי עליון, השלונק. הוא לא אמר השלונק, אבל נגיד. מה שלומכם? אמרו לו, טוב, הרב, אנחנו מכילה, לא ניקח מהזמן של הרב הרבה. אנחנו לומדים עכשיו איזה ספר, אנחנו יודעים שיש לך אותו, כי במשנה ברורה ראינו שאתה מצטט אותו הרבה בביור הלכה. אולי הרב יועיל בטובו להשאיל לנו את הספר הזה שנראה מה כתוב, ועוד יומיים נחזיר לך. אמר להם, אגיד לכם את האמת, אין לי את הספר הזה. אמרו לו, מה אין לך? אז איך אתה הבאת אותו בלי סוף בביאור הלכה? אמר להם, זה ספר שהשאלתי אותו ממישהו שהיה. היה לו את הספר, לי אין. אמרו לו, מה רב, באמת, עד כדי כך אין לך את הספר, אבל אתה שמחת עליו, אתה הבאת אותו. אמר, הבאתי אותו, ואני לא מצטער שאין לי. אני יותר מצטער על הספרים שיש לי. אמרו לו, למה אתה מצטער על הספרים שיש לך? אמר להם, כל הספרים שיש לי, אני קניתי אותם מהכסף שלי. לא קיבלתי מתנות. וכל הספרים האלה שאני עבדתי כדי לחסוך כסף ולקנות ספרים. אז כל ספר שיש לי על המדף, פירושו פחות ספר שיש לי בראש. למה? כי בזבזתי את הזמן בלקנות ספרים. ובסוף איך אמר יש להקיש בממזיין בגיטין ועזבו לאחרים חילם. איפה הלכו הספרים? עדיף לא הייתי קונה את הספרים, לא הייתי עובד, לא הייתי מבזבז את הזמן ללכת לחנות. עדיף להשאיל את הספר ולשבת ללמוד. ושהספר הזה יהיה בראש שלי, זה הכי חשוב. זה תראה איזה מעלה היה לו לחפץ חיים לראות, איזה ראייה נקייה של גדולי ישראל, מה זה, כמה הוא מסתכל שבע צעדים קדימה, ועוד שבע אחורה לעשות תשובה על העבר ולבקש רחמים על העתיד, לא לבזבז את הזמן. הרי מה הוא קנה? קנה לעצמו פרדה, גוצ'י, ארמני? מה הוא קנה לעצמו, אה? אז קנה לעצמו מגש סושי? מה הוא קנה לעצמו ספר ללמוד? וגם זה הוא אמר לו הייתי צריך לעשות. למה? הייתי צריך להשאיל את הזמן שעבדתי ובזבזתי את הזמן לעבוד ולקנות כסף, לעשות כסף לספר, לא הייתי צריך לעשות. פעם אחת הייתה מישהי שבאה לתז, מישהו בא לתז, אמר לו, שמע הרב, אתה יכול לכתוב לי קמע? עכשיו, תמיד חשבתי שקמע זה משהו של הספרדים, וזה כנראה שלא, בגמרא אנחנו מוצאים קמע, במאישה יוצא, יש פרק שלם, ויש פרק שלה, ויש קמע הם יוצאים. נו, אמר לו, אתה יכול לכתוב לי קמע? אמר לו, תשמע, אני אכתוב לך קמע, אבל תדע לך שביום שאתה פותח אותו, הקמע מפסיק לעבוד. זה הכלל בקמעות, אתה לא יכול לפתוח לראות מה כתוב בפנים. אם אתה פותח, רואה מה כתוב בפנים, הקמע לא יעבוד. אמר לו, טוב הרב, אין בעיה, אז תכתוב לי קמע להצלחה ולפרנסה, למה הדוחק והקושי וקשה פרנסתו של אדם כמו קריעת ים סוף, קי"ח פסחים. טוב, הרב כתב לו קמע, לקח סלוטייפ, הדביק לו אותו מכל הכיוונים והביא לו אותו. אמר לו, תתלה את זה עליך ומותר לך להיכנס עם זה גם לבית הכיסא, אין בעיה. אמר לו, טוב, תלה את זה עליו, תלסם כזה שם עליו,
והלך, יצא מהתז, מהרבי דוד סגל, יצא ממעונו. כל הלילה הראש שלו מקשקש, מה הוא כתב שם כבר? מה הוא כתב? מה הוא מאיים עליי? אל תפתח, אל תפתח. מה יכול להיות כבר כתוב שם? אמר, אתם יודעים מה הכי טוב? אני אפתח את הקמאה, והוא יפסיק לעבוד הקמאה. אז מה אני אעשה? יעתיק את מה שכתוב לדף אחר, לקמאה אחר, ואז הקמאה שלי, אני לא אפתח אותו. כי אני העתקתי את הקמאה של הרב. אז ממילא הרווחתי גם לדעת מה הוא כתב, וגם הרווחתי קמאה שיעבוד, כי אף אחד חוץ ממני לא פתח אותו, ואני כותב הקמאה. טוב, בהתרגשות, לקח סכין יפני, לקח, פתח את זה בעדינות, איכשהו פותח, כתוב שמה בכתב ידו של התז, ריבונו של עולם, יהי רצון שתיתן פרנסה לאיש הזה, בזכות העמל שעמלתי להבין את התוספות בחולין דף צדיק זין עמוד ב'. זה מה שכתוב. הוא כמו העם, לקח, אמר, ריבונו של עולם, תעזור לי בזכות מה שעמלתי על התוספות בדף צדיק זין עמוד ב'. לא עבדתי לכמוד יותר, הלך מדכי אל דכי. אתה רואה מה זה? זה הזכות של התז מהעמל שלו. פעם באה איזו אישה אחת לרבי דוד סגל, אמרה לו, הרב, תברך את הילד שלי. אמר לה, תחת אלוהים אנוכי, מה את רוצה ממני? מה, אני בבא? אני לא גוזר ואשר מקיים. אמרה לו, אני לא מבקשת ממך, אני מבקשת מהתורה שלך. אמר לה, אם זה מהתורה שעמלתי, אז את בוודאי יכולה לבקש ממנה. אמר לה, בזכות התורה שעמלתי וכיתתי את, את רגליי ועמלתי, לא נתתי תנומה לאף הפאי, היא רצון, הילד שלך יקום במידת חוליו. והיה זה פלא בעיני כל הרואים, באותה שעה חלץ תוך חמה וקם ממיטת חוליו. תראה מה זה בזכות העמל של הרב דוד סגל. פעם חכם יצחק, שם ישמור אותו, הגיע למיימי, אז הוא היה כנס רבנים. איך שהוא הגיע למיימי, החליט שם הרב יצחק יוסף שם ישמור אותו, סיפר שם בכנס שאבא שלו, הגאון הרב עובדיה, לא היה ישן אף פעם לפני 2-3 בלילה. תמיד 2-3 בלילה רק היה שוכב על מיצועו, וגם זה עם איזה ספר, עד שלא היה חוטפת אותו שינה, כמו שאנחנו עושים בליל הסדר. לא ילך לישון, אלא שתחטוף אותו שינה. פעם אחת, בשתיים בלילה, 2:30, הרב עובדיה חיפש את הרב יצחק, התקשר אליו, והרב יצחק לא ענה. התקשר עוד הפעם, לא ענה. לא עונה. טוב, בבוקר הרב יצחק מתקשר לחכם עובדיה, ואומר לו, ארבע, מכילה, לא ראיתי שהתקשרת. מה קרה? הוא אמר לו, ישנת? אמר לו, מה קפצה? מה? אמר לו, ישנת? אמר לו, מה הבעיה? אמר לו, ואתה רוצה לזכות לכתרה של תורה? ברור שהרב יצחק לא ישן. מלתן פשיטה, למד, שם את הפלאפון בצד. מה, הוא לומד עם הפלאפון? אבל הוא אמר, אתה רוצה לזכות לכתרה של תורה ואתה יושן בשתיים בלילה? זה מוקדם! היום זה נראה לנו מצחיק, אבל ככה היו החכמים. איך הם זכו לכתרה של תורה? מאיזה שעה זה לישון? מאיזה שעה? לא לישון. לא לישון, תהיה כמו שנת הסוס, אל תלך לישון. יש כאלה, יש עדיף שלכו לישון. לא אתה, משה, אתה מהצדיקים. אבל דף עין א' אומרת הגמרא בסנהדרין, שינה לאלה טוב להם וטוב לעולם. לא לך, אתה תישאר, תפריע לכל הרבנים פה. הועיל משה באר את התורה לעיני כל ישראל, הועיל אותיות אליהו. לעתיד לבוא, אומר הזוהר, אליהו הנביא יבוא ביחד עם משה רבנו ויבאר את כל התורה. רש"י כותב ב-70 לשון. מה זה ב-70 לשון? מה, הוא לימד אותם אספניולית? לימד אותם ספרדית? קנטס, הוא תאב לה אספניון או נו? אב לה קונדיגו, אמיגו. כפסה קונדיגו. אה? מה, הוא דיבר איתם באנגלית? You understand from the beginning, הקדוש ברוך הוא create all this universe. לא מבין, מה רש"י כותב פה? לימד אותם, הועיל משה באר את התורה, באר ב-70 לשון. מה הוא לימד אותם עכשיו? כל העם לומדים עכשיו צרפתית, פורטוגזית, אנגלית, ערבית, ואללה סיידתי, ואללה סיידתי, אללה יחד דם לכל הרוחות. אז מה? לא מבין, מה לימד אותם 70 לשונות? מה הוא אומר פה רש"י? 70 שפות הוא לימד אותם? אז אני יודע שיש לשונות שבאת...
תוטפות, תת-פת, באפריקי. אני יודע שאנחנו מביאים ראיות משפות אחרות, כי כולם יצאו מלשון הקודש, כמו שמוכח במגדל בבל. אבל 70 לשונות זה דוחק. הזוהר כותב בפרשת בו דף ממאלף, ובעיקרא דף חף עמוד א', יש 70 פנים לתורה, אפשר להסביר אותה ב-70 אופנים. והמלאך מלמד את התינוק בבטן את כל ה-70 פנים של התורה, וזה מה שמשה רבנו לימד אותם 70 לשונות. היינו את ה-70 אופנים שאפשר להסביר את התורה, זה מה שהוא לימד אותם. רבותיי, מי שרוצה את הספרים שלנו, גם החדשים, שוט חלק ח' וט' החדשים, נמצאים בחוץ אצל אהרון, וגם הספרים האחרים, מרכבות הגמול, מרכבות פרעו, USB, הכל נמצא אצל אהרון בחוץ, הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות. מי שרוצה